שלום לעורך הדין תומר נאור, היועץ המשפטי של התנועה לאיכות השלטון, שלום לך. ערב טוב לכם מירושלים. איך אתה מול ההחלטה הזו? אני רוצה אולי לדייק שני דברים שנאמרו פה. קודם כל, חשוב לומר שגם לפני אותה חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, ועדת ההיתרים במשך שנה וחצי לא התירה לנתניהו לקבל מימון בצורת מענק, משום שנתניהו, למרות שהתחייב שיעשה כאן בפני בגץ, לא העביר לוועדה מסמכים שהיא ביקשה ממנו, לרבות את הצהרת הון ולרבות מסמכים שמעידים על הקשר שלו לאותם בעלי הון שהוא מבקש מהם את אותם מענקים. זה פעם ראשונה. פעם שנייה, וגם חשוב לומר, ועדת ההיתרים, הרי אמרה תמר, בעבר, בעצם המבקר מסכים לתת לנתניהו אישור לקבל הלוואה של 2 מיליון שקלים מפרטריג', והפעם מגיע הסיפור לוועדה שבה הוא מבקש 10 מיליון שקלים, אבל הוועדה באה ואומרת, השתנו הנסיבות. לפני שנה שאושרה ההלוואה, עוד לא היו כתבי אישום. עכשיו יש כתבי אישום, ואחד העדים, אחד מידי התביעה, הוא אותו ספנסר פרטריג', ולכן יש פה חשש לניגוד עניינים שנאשם בהליך פלילי, מבקש שעד התביעה יממן את ההגנה שלו. ונשים בצד רגע אם זה נתניהו או לא נתניהו, האם אנחנו מוכנים שנאשם בהליך פלילי יקבל את המימון שלו מעד תביעה? כן, השאלה איזה תביעה, אבל תומר, ולכן הולכת הוועדה ואומרת לו. עורך דין גנור, הרי יש נאור. שאלה, עורך דין נאור, סליחה, יש פה שאלה מה המהותו של עד התביעה הזאת, אבל אנחנו מתייחסים פה, הרי כולנו נמצאים פה באחד הרגעים הדרמטיים בתולדות המשפט הישראלי. מדינת ישראל נגד ראש הממשלה בתיק תקדימי שהוצאו עליו, ואתה תסכים איתי, עשרות מיליוני שקלים כדי להעמיד אותו, כדי להגיע לבית משפט. ומה שהתחושה היא שראש הממשלה מבקש להתגונן על חייו, וזה להתגונן על חייו במשמעות הפשוטה, זה דיני נפשות ממש, ואתם באים ואומרים, למרות שהכל שקוף, ואנחנו יודעים מי שם את הכסף, ואיך הוא שם את הכסף, אין פה שום דבר מתחת לשולחן, ואתם אומרים לא, והוא צריך להיאבק במדינה שמשקיעה עשרות מיליונים. אתה לא מוצא שהיה יכולים ללכת פה מתוך הבנה שגם זה בתוך אישום תקדים, הוא תאפשרו לו להתגונן. מה, הוא צריך למכור את הבתים שלו עכשיו? אבל אני בא ואומר שזה לא נכון, משום שאישרו לו כבר בעבר לקחת 2 מיליון, אישרו לו גם את אותם 300,000 שאז אמרו לו להחזיר, אבל יש פה סיפור אחר, ואגב עניין הסכום הוא כן חשוב, משום שאתה נכנס פה לעניין של חוק המתנות, יש חוק במדינת ישראל, אין מה לעשות, והיועץ המשפטי למשל הוא פרשנו של החוק, יתכבד נתניהו, ותודה, יש לו חברים, הוא מרושת במקומות כאלה ואחרים, יבקש מוועדת ההיתרים או סכום נמוך יותר, או מחבר אחר שהוא לא עד תביעה במשפט שלו. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לכופף ולשנות את החוק, תודה, ועדת ההיתרים בסופו של דבר דנה בכל שנה ב... לא יודע, לא רוצה להגיד עשרות, אבל בלא מעט מקרים של נבחרי ציבור שמבקשים היתרים למענקים כאלה ואחרים, לצרכים כאלה ואחרים, ולא את כולם היא מאשרת. ובמקרה הספציפי הזה של נתניהו, גם צריך לבוא ולומר בהגינות וביושר, שהוא עשה את כל מה שהוא יכול כדי להפריע לאותה ועדה לעבוד, ולא נותן את המסמכים שהיא מבקשת. עורך דין נאור, אני רוצה לשאול אותך על משהו אחר. סגל מדבר על המהות, אני יוצא מהמהות, מדבר על המסגרת, על מראית העין. אין פה אולי בעיה קטנה של מראית עין במקום שבו התובע הכללי מגיש כתב אישום נגד בן אדם בעצמו, ואז הולך כשאותו אדם, במקרה הזה נתניהו, מבקש סיוע ולא משנה מגיע לו או לא מגיע, הולך אחריו ואומר, אל תיתנו לו את הסיוע הזה, זה לא בסדר, סיוע להגנתו. אני מדבר מראית עין של העיסוק של היועץ המשפטי בשני המקומות האלה, עזוב את המהות. מאה אחוז, אני אומר לך שאתה צודק. ולכן אנחנו כבר לפני שנתיים ביקשנו שבעניין נתניהו יפסול את עצמו מנדלבליט מתפקיד התובע הכללי בתיק, כל עוד הוא היועץ המשפטי לממשלה. יש פה באמת בעיה, והיא בעיה שכרוכה, ודרך אגב אני מפריד רגע את הדיון שהוא חשוב כשלעצמו על ההפרדה המוסדית בין התובע הכללי לבין היועץ המשפטי לממשלה, שזה דיון ארוך, ואוי ואבוי לנו אם נתעסק בו בפריזמה של נתניהו, צריך להתעסק פה בכלל במדינת ישראל, זה דיון שכבר 15-20 שנה לדעתי קורה. במקרה ספציפי של היועץ המשפטי לממשלה, אתה צודק, ולכן כבר לפני שנתיים אמרנו, הוא צריך. יש פה בעיה של ניגוד עניינים לטעמנו, ואגב, כל הסיטואציה הזאת, אתה יודע, החל ממפגיני גורן וקלה בקצה הימין שטוענים לטענות כאלה ואחרות נגד מנדלבליט, הכל נעוץ באותה סיטואציה שהתריע עליה כבר השופט גרוניס ב-2015, שמזכיר ממשלה הופך ליועץ המשפטי לממשלה, ואותו יועץ משפטי לממשלה הוא הופך אחר כך גם לתובע הכללי, ונפגש עם נתניהו, אמרנו את זה כבר ב-2017, 2018, ומהבחינה הזאת לחלוטין יש בעיה, אבל, ואמרה את זה תמר גם קודם, כרגע המצב הנתון הוא שהיועץ המשפטי לממשלה הוא פרשנו המוסמך של החוק, ולכן פונה אליו הוועדה, ועדת לא, לא, לא זה ברור, עורך דין נאור, אבל נשאל אותך עכשיו, בוא נצא רגע, תוריד שנייה את הטלטלי התנועה לאיכות השלטון, ובוא נראה כאילו... הטלטלים אצלי זה בלתי. אני יודע, אבל אני לצורך העניין, את פעת העורך דין, ועכשיו אתה יושב איתי
ואנחנו יושבים ואנחנו אפילו לא שותים בירה, אנחנו שותים כוס קפה. ואני שואל אותך, הרי אתה יודע, האם שאני אומר שמדינת ישראל, מדינת ישראל השקיעה עשרות מיליונים בתיקי נתניהו, אני צודק? אני מניח שאתה צודק, נכון. יפה. האם ולו, מכיוון שיש כל כך הרבה אנשים במדינת ישראל שמסתכלים על התיק הזה ויש להם תהיות, אתה יודע מה? חלקם אפילו אתה תסכים שיש להם על מה להתבסס בדרך שהתנהל התיקים האלה בשנים האחרונות. אני באמת שואל, ולו בשביל הדבר הזה ולו בשביל התחושה של אנשים שיש פה רדיפה, לא לאפשר את הדבר הזה לבן אדם להתגונן על חייו שאנחנו יודעים מי נותן, הכל גלוי, הכל חשוף. תראה, זה, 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 זה תחושה שדוחקים אותו, דוחקים אותו, דוחקים אותו לפינה בכל צעד ושעל. אני באמת, השאלה הוגנות. השאלה היא, עד כמה אתה מוכן לכופף חוק? אני אומר בכנות, עד כמה אתה מוכן לכופף את החוק שנקבע, אגב, החוק הוא עיוור, החוק לא הגיע למצב שבו נתניהו... החוק הוא לא עיוור כשזה נוגע לשופטי בית משפט עליון, והוא לא עיוור כשאנחנו יודעים במכרזים, בפרקליטות, מי יזכה בהם. תראה, אני שואל אותך כבן אדם, זה נראה לך הגיוני שצריך לעשות? עוד פעם, כבן אדם, דווקא הפוך, כשזה נוגע לניגודי עניינים בבית משפט עליון, צריך לטפל, וכשזה נוגע למכרזים תפורים בפרקליטות, צריך לטפל גם זה. החוק צריך להיות עיוור. אני לא, אתה יודע, דווקא משום שאני משפטן, אני מרשה לעצמי לומר את זה. לא צריך לשנות את החוק. ואני אומר, לא עצרו את נתניהו. הוא יכול לגשת לוועדת היתרים מחר בבוקר. אני רוצה, תודה, תומר. עורך דין, תומר נאור. תודה רבה.